כן. אני אביא לך נעליים מהאיירון בקיטים. סבבה. אבל מישהו מרביץ לי מאחור. אולי אתה לא תקבל את הדבר. אז כבר... במקום הרגיל, תשאיר לי צ'אט. השארתי לך. בסדר, השארתי לך דברים בצ'סטים. בסדר, אני פה. זרקתי לך נעליים. לא, רגע, קח את אלה. וקח את זה. זה קסדה יותר יפה. וזה ווד סור. לא, אבל הנה מישהו. הנקמה זאתי שהתחיל להרחיב איירון צ'סט אני רואה. אני... בסדר, לי יש גולד צ'סט. טוב. קח רג'נריישן. היל, לא משנה. רגע, לך אין רג'נריישן משלך? כן, ראיתי. כן, אני רק רוצה את הצ'סט. רגע, השגת חרב עם לוטינג? תביא אותה. תביא את החרב לוטינג. יש כאן מישהו. אבל הם עליי, הכלבים שלך עליי.